זה לא השלב לשלהב את הקהל, יש לנו שעה וחצי לעשות את זה. אני רוצה שילכו לי כפיים. ילכו לך כפיים, תכף אני אציג אותך ו... טוב, ברוכים הבאים לפאנל זוכי גפן, תודה שבחרתם להצטרף אלינו. זה לא חדר גדול מאוד, את יכולה לדבר בלי המיקרופון. אוקיי, סבבה. אם לא תשמעו אותי, אז... אם מצלמים השכל, זה מה שאמרו. אוקיי. נתחיל עם בעיות, נתמודד, נסתדרים ממה שיש. בכל אופן, תודה שהצטרפתם לנו לפאנל גפן בשעת הצהריים קשה זו. פאנל גפן נעשה במסגרת הפעילויות של ועדת פרס גפן השנה, כדי בעצם להכיר לקהל הקוראים את האנשים שמאחורי הספרים ומאחורי הסיפורים שהם קוראים. כמה מילים על הפרס עצמו, הוא על שמו של עמוס גפן שהיה מפורצי הדרך בתחום המדע בדיוני והפנטזיה. הוא היה עורך, הוא היה מתרגם, הוא הביא ספרים וסיפורים של הרבה מאוד אנשים בז'אנר לארץ, אסימוב ביניהם, אלין, הרבה מאוד... אנשי הפאנל יצטרכו ככל הנראה את המיקרופון, כדי שמה יצטרכו לצעוק, אני אדבר פחות ככל שאני אקדם בפאנל. אני יכולה להגיד. הוא גם בעצם היה בין המייסדים של האגודה למדע בדיוני ופנטזיה בארץ. לאחר מותו ב-1998, האגודה למדע בדיוני ופנטזיה החליטה לייסד פרס שנתי לזכרו. הפרס הוא בתחום הספרות בגלל שתחום הספרות היה כל כך קרוב לליבו. ולמעשה כל שנה ניתנים פרסים בחמש קטגוריות. התייצבנו על חמש, זה השתנה עם השנים. ספר מדע בדיוני הטוב ביותר שתורגם לעברית במהלך השנה האחרונה. ספר הפנטזיה הטוב ביותר שתורגם במהלך השנה האחרונה. סיפור קצר בתחום המדע בדיוני ופנטזיה, ספר נוער וספר מקור. ובעצם כל שנה מאז ניתן הפרס במספר קטגוריות, אנחנו נפרט על זה גם קצת בהמשך, איזה קטגוריות ולמה. למשל, למה מתרגמים לא מקבלים פרס, שזה נושא סקסי וטוב במיוחד. וכינסנו לכאן ארבעה זוכים ומעורבים בפרסים, מאוד מכובדים. יש לנו כאן את יואב אבני, שהוא סופר ומתרגם, הספר שלו, שלושה דברים לאי בודד, היה מועמד לפרס גפן, שני ספרים נוספים שלו זכו בפרס גפן, הרצל אמר והחמישית של צ'ון לוי. הוא גם מתרגם סדרת ספרי הרפתקה, אם אני לא טועה, בהוצאת אוקיינוס ומודן, שהיא מיועדת לקהל צעיר יותר, אנחנו נדבר על זה קצת אחר כך. גבריאלה אבגור רותם, שהיא סופרת גם מיינסטרימית, שזכתה בשנה האחרונה, בשנת 2014, על ספרה כל כך טוב לסיפור פתאום. גבריאלה זכתה גם פעמיים בפרס ראש הממשלה לסיפור עברית, ובפרס נשיא המדינה לספרות, הספרים נוספים שלה. גפן הייתה שם. גפן הכי שווה, שלא יהיה ספק. ראש הממשלה והנשיא זה שולי לחלוטין. טוב, ורד דוכטרמן שאושייה, זה השלב שאתם מוחאים כפיים. אני יכולה לתת לך מהאתנחתא הכל. ורד, אני לא חושבת שצריך להציג אותך, אני אעשה את זה בכל זאת. היא סופרת ספרים, ספרים, היא מתרגמת, היא עורכת. קראתי משהו שהיית עורכת של חלומות באספמיה בזמנו, זה נכון? איפה קראת דבר כזה? כן, זה נכון. העורכת המייסדת, לא סתם, לא תמיד אני קמתי. כבוד. לא מוכן לספרי לנו מה קרה עם זה. וורד כמובן גם זוכת פרס גפן, ולחמון שתרגמה... אני חושבת שמה שחשוב לומר זה שהוא ניצח את גפן, אז יהיו פה הרבה רגעים טעונים בבקשה. כל שנה. תפסיק לפרסם בכזה קצב, אז אתה יודע, אתם יודעים מהאנשים אחרים. וכמובן יעל חמון שהיא מתרגמת, אני חושבת שהיא מתרגמת המרכזית בז'אנר. אני ניסיתי לספור כמה ספרים תרגמת, עברתי את המאה, זה נכון? זאת אומרת, אני פשוט באיזשהו שלב עברתי כאילו, ואני כזה, טוב, מאה די. כן. ואם לא טועה, תרגמת את ההוביט השנה? לא השנה, תרגמתי. זה לאחרונה את זה? אני זוכרת שראיתי הרבה שיח טולקינאי בנושא שבוודאי נדבר עליו מאוחר יותר. אוקיי, אז הצגנו את כולכם, למרות שרוב האנשים מכירים אתכם. בעצם זה
פאנל של שאלות ותשובות, אף אחד לא הכין הרצאה מוכנת מראש, ולכן אנחנו נתחיל עם סדרת שאלות, שהרבה מהן בעצם נשאלו בידי אנשים בפייסבוק, שלחו להם שאלות בדף האירוע. אני אשתדל מאוד לתת מקום ובמה בעיקר לשאלות שנשלחו אלינו, ובמקביל נפתח את זה לאחר מכן לשאלות מכם, אז תרגישו חופשי. הרב טכנית, אני חיכיתי את המזגן, כי היה פה ממש קר, אבל מתחילים לאבד חמצן, תודה. יש מספיק תפקידים לוגיסטיים לכולם. אוקיי, נראה לי שאולי אני אנסה להרים את המיקרופון אם הוא עובד, כדי שבאמת זה שפות חשוב מה שאני אומרת. יש לו שלושה מצבים. מה ההבדל במיקרופון? כי יש לו מצב אלחוטי, ואם הוא און זה אלחוטי, נעשה את זה שדר אלחוטי. העיקר שישמעו אתכם, זה לא משנה מה אני אומרת, העיקר שישמעו אתכם. כל שאלה בגדול מופנית לכל הפאנל, אחר כך נשאל שאלות... המיקרופון סוננתי. אחר כך נשאל שאלות יותר ספציפיות לכל אחד, אבל כמובן כל אחד מכן יכול להתערב בכל שלב שהוא ולענות לשאלה. והשאלה הראשונה שבאמת הרבה מאוד אנשים בקהילה שרוצים לכתוב או שכותבים כבר, שאלו, זה מאיפה הרעיונות, מאיפה באים הרעיונות לסיפורים, לספרים, ובעצם איך הופכים את הרעיון ליצירה ספרותית? מאיפה הגיע הרעיון ואיך מיישמים אותו והופכים אותו למשהו כתוב? אז... תעבירו את המיקרופון כאבת, נמשיכם. אני אתחיל, מקווה שלא אקח לכולם את התשובות. יש לך תשובות, אתה לא מצא מה שאתה אומר. לא כולם אחרים. מאיפה מגיעים הרעיונות, זאת שאלה קשה, כי זה באמת אי שם במוח. אני חושב שרעיון זה איזושהי מחשבה שהיא יש בה קצת יותר משקל. זאת אומרת, חושבים כל הזמן, סתם אדם כותב מוכוון קצת יותר למצוא מה הדבר הבא שאני כותב, ומדי פעם נתפסות מחשבות, יש כמו דרים קאצ'ר כזה, כמו לוחק חלומות בראש, ומדי פעם נתפסת איזו מחשבה ש... אתה מרגיש שיש בה משהו שיכול להפוך למשהו כתוב. למה? כי זה מאוד מעניין אותך, כי זה מגניב, כי זה לא עשו את זה, כי עשו את זה, אבל עשו את זה לא טוב, אלף ואחת סיבות. אז ברגע שזה נשאר ויש לה המשקל הסגולי של המחשבה הזאת ערך בערך, אז אתה מתחיל לפתח את זה. איך לוקחים רעיון והופכים אותו למשהו כתוב, זה קצת יותר מסובך. אני... אחרי שלושה רומנים ספרים, הבנתי שלי לפחות יש איזושהי שיטה. ניסיתי לחשוב לפני הפאנל איך אני מסכם אותה בשני משפטים, אז זה הולך ככה, אני יכול... תדמיינו ציור עם נקודות, מכירים? שאתם, ציור כזה שאתם מסמנים את הנקודות ובסוף יצא משהו וצובעים אותו. אז זה בערך ככה, הרעיון זורק איזושהי נקודת התחלה על הדף, אחר כך אני לפחות עושה מה שנקרא שלד. זאת אומרת, אני מנסה להבין את ההתחלה, אמצע והסוף של הסיפור שלי, ואני מנסה להתחיל לשים נקודות לאט לאט, ככה שיהיה לי בסוף את הדבר הגמור הזה. השלד גם מחבר לי בין הנקודות, והכתיבה צובעת את זה בעצם. ובסוף יש את הפיקצ'ו שאתה כתבת. אז ככה אני עושה את זה לפחות. זה לגמרי אחרת, אם כי עם החלק הראשון של דבריך אני לגמרי מסכימה. אני יכולה להעיד רק על עצמי שאני מרגישה שאני נמצאת במצב של הסחת דעת מידי, וביישוב הקטן שלנו, כשאני מגיעה למזכירות עם הרכב, אני חוזרת הביתה בלי הרכב כי שכחתי אותו בחנייה, זה סימן שמסתובבים לי יותר מדי דברים בראש, וכל הזמן מסתובבים לי דברים בראש. עכשיו, מתי משהו עובר בכתיבה, באמת כשזה מציק. כשזה מציק ממש. ואז יש לפעמים איזשהו, סתם איזה סיפור, אנקדוטה, פתיחה, זה משהו שכמו מציק את קצה הפתיל. אני יכולה למשל לספר על כל סיפור חתול פתאום, שאחד מהידידים שלנו סיפר לנו שבן דודו עובד בחברה קדישא, ופעם אחת בשעת הקבורה נפל לו טלפון ליד לתוך בור הקבר, ואז היה עניין שלם וכולי.
אמרתי לעצמי, אוי, מעניין מה חשבו כל המתים על הצלצול שם למטה, ומזה זה התחיל, זה הציג את הפנים. עכשיו, אין לי מושג לאן אני הולכת. אני אף פעם לא מתכננת. אני מתיישבת, אני עובדת בבוקר, כל בוקר עם הפתעות. מעניין מה יקרה היום. וזה כאילו מילה מושכת מילה. אין לי הסבר הגיוני בוודאי שלא. אני אף פעם לא יודעת מה יהיה האמצע בטח או מה יהיה לעשות. ואני מאוד נהנית מזה שאין לי שום תוכנית. כי מבחינתי, מבחינת ההרגשה של זה החופש המוחלט, אם אני אצור לעצמי תוכנית, כאילו התחייבתי ואספתי את עצמי באיזה שהם נחושתיים, אני לא רוצה, אני רוצה לנדוד. אז נכון שזה מאוד מאוד לא יעיל, ולעיתים כמו אדריכל שפונה ככה מהגיגי ליבו, פתאום מגלה שהשירותים באמצע הסלון, אז צריך להרוס לעצמי חדש, הוא קורא לי הרבה, אבל אני מאוד נהנית ללכת לאיבוד. אוקיי, אז אני לא מהכותבים החופשיים, אני מאוד מקנאת בכותבים החופשיים. אני זוכרת שקראתי את על הכתיבה של סטיבן קינג, והוא מתאר שהוא כותב ככה, זאת אומרת, הוא מתחיל מאיזשהו רעיון, הוא מתחיל לחשוף אותו בצורה אינטואיטיבית, ואני אסתכל את זה מאוד. איזה כיף לבן אדם שיכול לכתוב ככה, שום סיכוי שבעולם. לא, אני מתחילה, זאת אומרת, קודם כל, מאיפה באים הרעיונות? הם פשוט באים. ורעיונות אני חושבת שיש כל הזמן. למעשה רעיונות יש כמו זבל. שזה אחד מהדברים שאנשים לא לגמרי קולטים, מפני שאחד מהדברים אני חושבת שעוברים פחות או יותר על כל סופר זה שבאיזשהו שלב באים אנשים להמציאים להם רעיונות. גם אם קורה, קראתם? באיזשהו שלב מגיע בן אדם ואומר, יש לי רעיון נפלא לסיפור, אבל אני לא יכול לכתוב אותו, תכתבי אותו על. ואני כאילו, אוי חייך, אני שונאת לכתוב. אני באמת שונאת לכתוב. אני בקושי, יש לי את העצבים לשבת ולכתוב את הרעיונות שלי, אז אני אכתוב את הרעיונות של מישהו אחר? תעשה את זה בעצמך, יא עצלן. אז רעיונות יש כמו זבל, באמת. זה הדבר אחד שלא חסר. אני חושבת שההבדל בין אדם שכן כותב אותם לאדם שלא כותב אותם, זה שאנחנו תופסים אותם. זאת אומרת, זה גם מיומנות נרכשת באיזשהו מקום. אני חושבת שבכל בן אדם תופסים הרבה רעיונות לראש. יש אנשים שתופסים אותם ויש אנשים שפשוט נותנים להם ללכת ולא שמים לב שהם היו שם בכלל. וכמה שעושים את זה יותר, אז ככה קולטים יותר שהרעיונות נמצאים שם. זאת אומרת, אני עכשיו יכולה להבחין ב-5,000 רעיונות בערך ביום, כי אני רגילה לעשות את זה. לפני שהתחלתי לכתוב, הרבה פחות. אז... אני פותחת ספר, יש לך רעיון, ולתרגמת אותו, מה כאילו מישהו אחר כתב אותו? אוי, לתרגם זה כל כך כיף. לתרגם זה כל כך כיף. מישהו אחר עשה את העבודה. היי. זה מה שזה? מישהו אחר עשה חלק מהעבודה. תכף נדבר על אתגרי התמונה. אז אני בעצם עניתם במידה רבה לסוג של שגרת הכתיבה שלכם. זאת אומרת, אני מניחה שהשוני משמעותי בין אנשים שמתווים את הדרך מראש לבין אנשים שסוג של כותבים תוך כדי. האם יש לכם טיפים לאנשים שרוצים להתחיל לכתוב ובאמת לא מוצאים את הדרך להפוך את הרעיון הזה למשהו קונקרטי? האם שגרה נוקשת או כל פעם שעולה לך הרעיון קח את לכתוב את זה? זאת אומרת, האם יש דרך טכנית להפוך את הרעיונות למשהו כתוב? יש אפשרות לקרוא לה לאחראי טכני שיבוא לסדר את זה, כי יש המון בעיות עם המערכת. תמיד יש המון בעיות. אין דיאט, אולי יש מישהו שלמד הנדסה חשמל או משהו בטכניון ויודע. אני אין לי הנדסת מיקרופונים. אפשר לכתוב על זה סיפור. בעיות טכניות ולהגיד על זה לעבוד. אבל ננסה לענות בלי המיקרופון. שמעתי רעיונות יש כמו זבל. לא, נרשמתי. זהו, עכשיו, כל המורכים של החלך. לדעתי, שוב, אין דרך אחת, שמעתם כאן
כבר ארבעה אנשים ושש פרטים בערך. אני חושב שכל אחד צריך למצוא את הדרך שלו. אני חושב שכשמישהו רוצה להתחיל לכתוב, הדבר הכי חשוב זה, חלק קוראים לזה עמוד שדרה, חלק קוראים לזה תחת, אבל צריך לעשות את זה, זאת אומרת, זה לא יעשה מעצמו, ארץ הסבירה יפה מאוד למה זה לא יעשה מעצמו, אתה צריך לקחת את הדבר הזה ולשבת ולכתוב אותו עד שזה מסתיים. בדרך יש המון קשיים והמון מהמורות, ולמצוא לך שגרת כתיבה גם היא בעייתית, כי החיים מאוד דינמיים. מה שאני יודע לגבי, כשאני מתחיל את הספר, אני יודע שהוא יסתיים, זאת אומרת, אני יודע שאני לא אפסיק עד שהוא לא יסתיים. כיף לך שיש לך את המתחיל. אם באמצע אני... וזה הדבר הכי חשוב, זאת אומרת, לא לתת לחיים עצמם להפריע. אתה למצוא את הכתיבה בכל מקום שאתה נמצא בו, זה לא אומר שצריך לכתוב 24 שעות ביממה, חס וחלילה, אי אפשר. אבל לא להתייחס לזה כמו לחדר כושר שאתה לא רוצה ללכת. יורד גשם, אני לא אכתוב. עכשיו שמש, חם מדי של הסיפור הזה. פשוט להמשיך הלאה. אני אישית מוצא את שוק... גם בחדר כושר אתה לא אמור לעשות. כן, כן, אבל זה משהו שרובנו מכירים. יש לי מנוי שנתיים בחדר כושר, הייתי שם פעם אחת. אז המנוי לכתיבה זה עם עצמך, זה מין חוזה פנימי כזה עם עצמך, ואתה... אם אתה באמת אדם כותב, אתה תעמוד בו, כי אתה באמת רוצה להוציא את זה החוצה, אתה לא תוותר. אם זה טוב, אם זה רע, אם יאהבו את זה, אם זה לא, זה כבר אחר כך. קודם כל זה לכתוב את הדבר הזה הכי טוב שכל אחד יכול. עוד מילה אחת, אני אישית מאוד מאוד מתאמץ להשקיע מול עצמי בפתיחה של הספר. הפתיחה הזאת משמשת אותי הרבה פעמים לא רק חוזה מול הקורא, אלא חוזה מול עצמי. זאת אומרת, אם אני אוהב מאוד את הפתיחה שלי, אני חוזר אליה ואני מקבל כוחות, ואני אומר לעצמי, טוב, זה פתיחה טובה מדי מכדי שאני אוכל להרשות לעצמי לא לסיים אותה. אז הפתיחה צריכה להוות איזשהו מומנטום ואיזשהו מנוע כזה שתמיד אפשר לחזור אליו ולדפוח לעצמך על השכם. שוב, בלי קשר אם זה טוב או לא טוב, אם יאהבו או לא יאהבו, אתה מול עצמך, ולהגיד זה... יש לי פה משהו שאני באמת מול עצמי חייב לסיים אותו. אתה מרגיש שהם חייבות מסוימת כקוראים כשאתה מתחיל לכתוב? זאת אומרת, אתה מרגיש שאני צריך לסיים את זה בשביל הקוראים שלי במידה מסוימת? לא, כי אני חושב שבשלב הכתיבה אני מתייחס לעצמי בתור הקורא היחיד. זאת אומרת, כי אני לא מכיר את הקוראים, והם מגילאים וצבעים שונים ומשונים, ובאמת כל אחד בוחר לגמרי. אז הקורא היחידי שאני יכול באמת לנהל איתו דיאלוג אמיתי ומלא מול הדבר שאני כותב, שאף אחד עדיין לא מכיר אותו, זה אני. אז אני מתייחס לעצמי בתור קורא, וזה צריך לספק אותי בתור קורא. זאת אומרת, כשאני קורא את זה, אני צריך לא להתבייש בעצמי. וזהו, אחר כך יש קבוצות מיקוד יותר גדולות, ואחר כך אני מתחיל להוציא את זה החוצה, ואז כבר קוראים אחרים יכולים באמת לתת את האינפוט שלהם. אבל בהתחלה זה רק אני. העצה שלי היא כשאני שומעת אנשים פונים אליי ושואלים איך לכתוב, אני אומרת אם לא בא לך, אל תכתוב. אתה לא מוכרח, אתה ממש לא מוכרח. כשאנשים אומרים לי, מה, את כל בוקר יושבת לכתוב? מה, זה איזה משמעת עצמית? אני אומרת, המשמעת העצמית שלי זה לא לקום בלילה כדי לכתוב. כי בבוקר זה הדבר שאני הכי רוצה לעשות אחרי הקפה. אין דבר אחר שאני יותר רוצה לעשות בעולם. עכשיו, אני לא כותבת הרבה מילים בכל יום. אני לא יודעת איך מתבזבז הזמן שלי מול צג המחשב. אבל אני... ואין לי פייסבוק. אני פשוט... שוקעת שעות בעולם אחר, ולכן כשאנשים נכנסים לחדר ואומרים, אוי, זה נוף יפה, יש לך מהחלון, זה בטח נותן לך השראה. הם לא מבינים שאני בכלל לא רואה את הנוף הזה כשאני כותב. אני נמצאת במקום אחר, בעולם אחר, ואני כותבת רק כי אני נורא נורא רוצה לעשות, וזה הדבר שאני הכי רוצה לעשות בעולם. וכשאני חייבת להפסיק, כי החיים לפעמים מפריעים, אז אני מתעצבנת.
אני מודה, אני מתעצבנת, אני מקטרת, אני אומרת לעצמי, אוי, הלוואי שיציעו לי חצי שנה בירינגטון, יש דבר כזה, כבר הציעו לי, וכבר ויתרתי פעמיים, אבל אני אומרת, אוי, עכשיו הייתי נוסעת, והייתי אומרת לכולם, תשכחו ממני, אין. אני רק יושבת ועושה את זה. עכשיו, זה דבר שאם אתה מאוד אוהב אותו, אתה מאוד נהנה, וכמו שיואב אמר, אתה עושה אותו קודם כל בשביל עצמך. כי אין לך מושג אם מישהו אחר יאהב או לא יאהב את מה שאתה עושה. וזה לא משנה. ברגע שספר נגמר, זאת אומרת, אני יודעת שהגעתי למילה האחרונה אחרי הרבה מאוד עריכות עצמיות, כי אני עורכת ועורכת את עצמי בלי סוף, ומספר המילים שאני כותבת, שאני מוחקת, עולה לאין ארוך על מספר המילים שכתבתי, עד שזה לא מנוטש עד הפסיק האחרון, אני לא מפסיקה, כי זה מציק לי, וזה מציק לי, ועד שזה לא מושלם בעיניי, אני לא מפסיקה. ואז, אמור גדול, אם יש כאלה שיאהבו, נהדר, אם יש כאלה שלא יאהבו, זכותם. והעורך שלי, בדחיל לעורכים, הוא אומר לי, קאפי, את בטוחה שאת צריכה את הפסיק ההוא שם? אני אומרת לו, כן. או שלפעמים אני אומרת לו, אתה יודע מה, אפשר נקודה פסיק במקום. אז אבל זה מאוד עלי בסגנון אישי. ועוד הצעה אחת של אנשים שרוצים לכתוב או רואים את עצמם כאנשים כותבים, תקראו. תהיו תולעי ספרים, תקראו, תקראו, תקראו בלי סוף, תקראו כל מיני סוגים מתורגם ומקור, ותראו מה מדבר אליכם ותתמלאו מילים. תאהבו את המילים כמו שמי שמפסל בחימה רועד את החימה. כל פעם שאני רואה, יש איזו מילה חדשה שאני מגלה, ואני מאוד אוהבת את התוכנית המילה האחרונה בגלי צהל, שחבל מאוד בשבילי זה חגיגה, איזה יופי, המציאו מילה. ולפעמים זו מילים מצחיקות ונהדרות, והאקדמיה ממציאה מילים, ואנשים ממציאים מילים. ותאהבו את המילים, כי זה החומר, זה חומר העבודה שלך. אוקיי, אני יכולה לתת עצות רק לאנשים שהם דומים לי, כי אני יודעת, אתם עושים את זה רק כשאתם כמוני, שזה בן אדם שלא ממש אוהב לכתוב, כלומר, אני מאוד אוהבת את הקטע של לייצר סיפורים, ואני מאוד אוהבת כשהסיפור כתוב, זו הפשעה נפלאה, אבל את הקטע שבאמצע של לשבת ולעשות את העבודה הטכנית של לשים שם את המילים, אני ממש לא אוהבת, ואני מחפשת כל סיבה אפשרת כדי להתחמק מזה. כן. האמת היא שאני לא צריכה לחפש, יש לי. הם תענות בעצמם. וגם אנשים שצריכים עבודה מתוכננת, זאת אומרת. אז אנשים שהם כמוני, אני יכולה לייעץ להם, קודם כל, אף פעם אל תשבו מול הדף בלי לדעת בדיוק מה אתם הולכים לכתוב. זה השלב הראשון, מפני שזה נורא קשה. זה נורא קשה לשבת מול דף, כשאתם בני אדם שצריכים עבודה מתוכננת, נורא קשה לשבת מול דף ולהסתכל עליו והכל כל כך לבן ורק. אתם מסתכלים על זה ואומרים, אלוהים, מה אני מכתוב פה עכשיו? אז אני לא יושבת, במיוחד כשמדובר בספרים, כשמדובר בסיפורים קצרים, אלה עוד אפשר לשחק עם זה, אבל כשמדובר בספרים, אני לא יושבת לכתוב פרק בלי שאני יודעת בדיוק מה הולך לקרות בפרק הזה, בלי שיש לי תמונה ברורה בראש מה הולך לקרות בפרק הזה, זאת אומרת, יש לי הפתעות, ברור שיש לי הפתעות וקורים דברים שלא תכננתי, אבל הדברים האלה קורים בתוך מסגרת שאני יודעת בדיוק מה הולך להיות בה, אחרת זה קשה מדי. אחרת זה פשוט לא קורה. זאת אומרת, אני מוצאת את הסיבות לא לעשות את זה מפני שאין לי את השבור לזווית בפנים. דבר השני שאני יכולה להציע לו, הוא נורא נורא חשוב, זה למצוא את הדרך להשיג דדליינים. שזה דבר שאני חושבת שנורא נורא נורא עוזר לדחיינים כמוני. להשיג דדליינים זה דבר סופר חשוב, בגלל זה כל כך נפלא שיש תחרויות סיפורים. כי זה נורא נורא עוזר לאנשים באמת לדעת שהם חייבים לכתוב את הדבר הזה ושהם חייבים לכתוב אותו עכשיו. אז זה דבר נהדר, ודבר אחרון, אני חושבת שהוא נורא חשוב בשבילנו, ואני בעיקר רואה את זה בתור מישהי שצמחה איפה שקודם הייתה שממה, נורא חשוב שתהיה לכם במה לפרסם בה. זאת אומרת, לא סתם להראות את זה לחברים שלכם, למרות שלהראות את זה לחברים שלכם זה ממש חשוב, אבל תמצאו גם במה לפרסם בה. זאת אומרת, משהו שאתם תדעו שיש לכם את השאיפה, בסופו של דבר, כן לפרסם את זה לציבור, מפני שזה מה שעושה את ההבדל בין בן אדם שכותב סתם לבין בן אדם שיש לו כן איזושהי שאיפה ואיזושהי תוכנית להפוך לכותב מקצועי, לסופר.
הידיעה שבסופו של דבר כן אתם שולחים את זה לעולם. אז זהו, אני מתבקעת פה מה. יעל, אני אשמח אם תספרי בעצם על שגרת העבודה של מתרגם, כי סך הכל הזווית שלך מאוד ייחודית, ואני יודעת שגם אנשים שעלו בפייסבוק, וגם אני מניחה שיש אנשים בקהל שזה גם נושא שמעניין אותם, האם שגרת העבודה של מתרגם לצורך העניין היא משמונה עד חמש, או שיש לך שיטות פעולה משלך, או שגם את צריכה לחכות מוזה, כן או לא? אני חושבת שכמעט כל דבר שנאמר פה רלוונטי גם לתרגום. נתחיל ממה שורד אמרה, אני לא יכולה לדבר על מתרגמים באופן כללי, אלא רק על עצמי, וגם מתרגמים בשיטות העבודה שלהם מאוד מאוד שונות, שונים ושונות, אחד מהשונים, פניות. טוב, תודה. עברית בשפה קשה. עברית בשפה קשה, נוסיף את זה לרשימה. אם נסכם את מה שנאמר פה, גם תרגום זה שילוב של אהבה ומקצוע. המקצוע נותן דדליינס, נותן מסגרת, נותן כסף, מאפשר להמשיך עם האהבה הזו. כן. וזה הכל דברים חשובים. האהבה נותנת את האנרגיה ואת הכוח ואת וכפי שגבי תיארה, זה לא תמיד, לא תמיד צריך להכריח. זה נכון שיש עובדים כעצמאים, עובדים בבית, יש המון ביטויים, יש המון דברים אחרים שרוצים לעשות. אני לא, אני באופן אישי, אין לי כל כך שגרה, אני לא יכולה לתאר שעות מסוימות שאני עובדת, ימים מסוימים שאני עובדת. אני לא יכולה לומר כמה שעות אני עובדת ביום, האמת, כי אני לא עובדת ברצף. אבל, ולפעמים זה קשה, ולפעמים לא מתחשק. מצד שני, כשעובדים במשהו שבאמת באמת אוהבים, אז יש גם את הלקום בבוקר ולהגיד, וואו, אני לא מאמינה שמישהו משלם לי על זה, לעשות את הדבר המדהים הזה, ולעבוד עם מילים ולעבוד עם סיפורים. ויש רגעים של ממש התרוממות נפש, ויש רגעים של גם בתרגום להתעורר באמצע הלילה ולחשוב על משהו. זאת הסיבה דרך אגב שאני החלטתי לא לתרגם שירה, חוץ מאשר אם הופיע שיר בתוך הספר, אבל לא לתרגם שירה בכלל, כי גיליתי שזה פשוט מהיר אותי יותר מדי בלילה. כי יש משהו בתרגום שירה שהוא אין נקודה באמת שאפשר לעצור ולהגיד זהו, התרגום גמור. זה גם לא נכון, זה גם נכון במידה מסוימת לתרגום באופן כללי, אבל בשירה במיוחד תמיד אפשר לרכש עוד ולעשות עוד ולהעביר קצת ולשנות קצת, ופשוט מצאתי את עצמי מתעורר באמצע הלילה כזה ברגע של אהה, אם אני אחליף את שתי המילים האלה, וואו, זה יהיה מושלם. אז החלטתי שאני אוהבת לישון, אז אני לא עושה את זה. אבל כן, זה באמת, אני חושבת, לתת לעבודה לתת מסגרת, ולאהבה לתת מוטיבציה, השילוב. תשמרי את המיקרופון אצלך, לכולכם, לדעתי שגם אתם באיזשהו שלב. יש קשיים ייחודיים בתרגום באנגלית לעברית, על אחת כמה חורה בז'אנר שלנו, במדע במילים פנטזיה, בניגוד לתרגום של אופו. אני אשמח, תחלקי איתנו. יש הרבה מאוד דברים, ומבחינתי תרגום של ז'אנר, שזה כיום באמת רוב מה שאני עושה, זה כמו תרגום רגיל, פלוס הקשיים הייחודיים. אני באמת לא יודעת מאיפה להתחיל, זה יכול להיות אוצר המילים שלפעמים יש חסרים בעברית שפשוט אין, כמו חלקי שריון, ומונחים שקשורים בסוסים ובספינות, אם אנחנו, אפילו בקסם, זה הכל דברים שיש באנגלית ואין בעברית, אם אנחנו בתחום של הפנטזיה, אם אנחנו בתחום של מדע בדיוני, יש מונחים, אבל פשוט משתמשים במונחים באנגלית בתחומים מדעיים, במתמטיקה, בפיזיקה, במחשבים, פשוט משתמשים במונחים באנגלית וזה את שואלת את האקדמיה ללשון, זאת אומרת, כן, יש איזה סוג של התייעצות? אני שואלת מתוך בורות, אבל לא... כי הם עוזרים. יצא לי לשאול, כן, יותר דברים, יותר שאלות לשוניות ולא שאלות של מונחים, כי כשאני אומרת שחסרים מונחים, זה לא רק עניין של האם קיים עקרונית או לא, יכול להיות שקיים, אבל אם אף אחד לא משתמש בזה, וזה אמור להיות
ככה, אם הדמות שמדברת בספר הוא מדען, אז לא תהיה לי בעיה להשתמש במונחים מקצועיים שאולי הקורא לא מכיר. לפעמים אפילו זה חלק מהאפיון של הדמות, גם במקור, שמדבר במונחים שאף אחד לא מכיר. אם זו שיחה שוטפת שהקורא אשכרה אמור להבין מה הם אומרים, והמונח באנגלית זה מונח שכולם מכירים, ובעברית יש איזשהו מונח עלום עקרונית שאף אחד לא יכיר, אז אני בבעיה. להגיד, כן, אבל האקדמיה אמרה שקוראים לזה ככה, זה לא יעזור. אז כן, זה בהחלט בעיה קיימת, והם רוצים פתרונות יצירתיים. לפעמים ממציאים דברים, לפעמים משתמשים כן במונחים המקוריים, ולפעמים מתארים בכמה מילים, משהו שבמקור מילה אחת. יש באופן כללי בעיה עם קנון של תרגומים מקובלים למונחים. זאת אומרת, זה לא רק העניין של האם קיימת מילה או לא, אלא מה נעשה קודם. באנגלית יש את הרקע של מונחים שכבר משתמשים בהם בספרות הפנטזיה או מדע בדיוני לאורך שנים. בעברית זה טרי יותר, ולכן או שאין מונחים או שיש מתרגמים שונים בהוצאות שונות שהשתמשו במונחים שונים בעברית לאותו דבר שהיה במקור אותו דבר. עדיין קיים בני הלילית, אני טובה? זאת שאלה שבאמת הייתי צריכה להתמודד איתה, כשתרגמתי את ההוביט. היו לנו 4 תרגומים שונים למונח אלפס עד אותו רגע, הבני לילית, והיה אלפים בעין, והיה האלף, וזה לא 4, זה 3, והיו שודנים, נכון? בתרגומים הקודמים של ההוביט, ואני קראתי להם אלפים, אז אני הבאתי את המונח החמישי. זה קשור... מה? באלף. באלף. וזה קשור בין השאר לזה שלפעמים, גם אם יש מונח שמשתמשים בו, זה מונח שנבחר מזמן, ובינתיים אולי הוא פחות מתאים. כלומר, אני, למשל, בדוגמה הזאת של האלפים, אני אמרתי, כשתרגמו את ההוביט ואת שר הטבעות, באמת הייתה להם בעיה איך לקרוא לזה, כי לא הכירו את זה בעברית, לא כך ידעו מה זה היצורים האלה. כיום, באופן פרדוקסלי, דווקא בגלל ההצלחה של טולקין בארץ, והסרטים כמובן, אז היום כמעט כל קורא יודע מה זה אלפים, ויודע מה זה הוביטים, מבחינתי, אין שום סיבה למצוא לזה שם אחר מלבד אלפים, שכולם כבר יודעים שזה אלפים. אז לפעמים הז'רגון קיים, אבל הוא ז'רגון מיושן, או שהיום כבר יש סיבות אחרות לתרגם אותו אחר. וכל הדברים האלה צריך לקחת בחשבון. אני יכולה להמשיך כל היום. לא, זה מעניין לשמוע גם את ה... השקפה של ורד, כי עכשיו את מתמודדת ספציפית עם דרזדן, אם אני לא טועה. קודם כל, מה שאל אמרה. בואו נתחיל בזה. כן, מה שאל, אני חושבת, לא ממש נכנסה אליו, זה מיוחד כי אין בגיוון של מדע בגיוני פנטזיה, זה הניטפיקרים. אוקיי? תמיד יש ביקורות על תרגום, לא משנה מה אתם מתרגמים, תמיד יש ביקורות על זה. רק שאצלנו הביקורות האלה באות אלינו לפרצוף בכנסים, ושואלות כאילו, למה לא עזאזל תרגמת את זה ככה? אז... אני אוהבת את זה. כן, אני בטוחה שאת אוהבת את זה. אפילו דיברת עם הטולקינאים, בלי לפחד שהם ירביצו לך. את משתתפת בכנס של טולקינאים, אבל לא בקיץ. אני אוהבת את זה. אני יודעת שלא הייתי מתרגמת טולקין, כאילו, מהפחד. בעיניי זה נפלא של האנשים החלטנו. כן, זה נפלא. טוב, בסדר, גם את חווית את הטראומה הנוראה של תקופת... היום הם קוראים לזה פולמוס התרגומים, אז זה נקרא מלחמת התרגומים. היום הפסיקו לקרוא לזה מלחמת התרגומים, כי זה לא PC וזה מוציא את הרושם הלא נכון על קהילת טולקין. הרושם הלא נכון. Some of my best friends. אני יודעת. אותי כל העסק נורא מצחיק. אז זה אני חושב דבר שכן, זאת אומרת, יש ביקורת, הביקורת על התרגום, גם המודעות בקהילה של חובבי מדע בדיוני ופנטזיה לתרגום היא הרבה יותר גבוהה מהמודעות שתמצאו במיינסטרים. באמת. זאת אומרת, אתם יכולים להיות בטוחים שינדפקו את התרגום שלכם למוות. זה יקרה, ואתם כאילו, בזמן שעובדים על זה, אני לפעמים מסתכלת על דברים שאני מתרגמת, ואני מסתכלת על זה ואני אומרת,
אוקיי, ואיך יגיבו על זה החברים שלי כשהם יקראו את זה? ואז אני אומרת, אוקיי, אם אני אגיבו על זה לא יפה, אני אקה אותם וזהו. אבל זה בכל זאת יושב בראש. מזמן לא דיברתי, חמור. מה שרציתי להעיר בקשר באמת לעניין הזה של הקשר המיידי עם הקהל, קודם כל כאמור בעיניי זה נפלא, נפלא של אנשים אכפת מתרגום ושהשאלות האלה מטרידות אותם ואני אוהבת שמתווכחים איתי, כל עוד באמת מתווכחים על התרגום עצמו. אם אני חוזרת להובי, אז אני כתבתי אחרי דבר להובי, זה היה הפעם היחידה בחיי שהצליחו להכריח אותי לכתוב אחרי דבר. אני לא אוהבת את זה, ואת האחרי דבר הזאת, למרות שהיא מתארת באופן כללי את התהליך של התרגום ודברים שהתמודדתי איתם, אני במידה רבה כתבתי אותה בשביל התולכינים, כי הייתי מאוד מודעת לתולמוס התרגומים כמובן, ולמרות שאני תרגמתי את ההוביט ולא יצר את הבאות, עדיין הכל מתקשר, ומה שלי היה חשוב בין השורות להבהיר באחרי דבר, זה שאפשר להסכים עם הבחירות שאני עשיתי, אפשר לא להסכים איתן, אפשר להתווכח איתי, אבל שיהיה מאוד ברור שהיה חשוב לי מאוד התרגום הזה, ושכל הדברים שאני בחרתי נבחרו מתוך מחשבה ולא באופן סתמי. אחר כך כבר לא חייבים להסכים, אבל הייתה שם קריאה מכוונת לתרגומים. משהו קטן שאני חוויתי בתרגומים המעטים שאני עשיתי זה הבעיה שיש לנו עם הטבע בעברית. הספר שהכי נהניתי לתרגם, אני לא בטוח שיהיה ספר אחד שאני נהנה יותר בעתיד לתרגם אותו, זה גיבת רוטרשיפ, ושם נתקעתי די הרבה פעמים ברוטינה של שם של איזשהו צמח, הולכים לוויקיפדיה, רואים את השם באנגלית כמובן שיש אלף ואחד פירושים ופסקאות והשם בלטינית ואז... זה שם נורא יפה באנגלית. זה שם נורא יפה שאתה מתנגן ואתה... חבר הכתמים. כן, ואתה יכול ממש לנגן אותו על הלשון ואז אתה עובר לעברית או שאין כלום, או שזה סביון גם באיזושהי צורה, או שזה איזה, לא יודע, חילופץ, החורש, שאתה פשוט מתבאס. לא, הכי גרוע זה כשהתרגום הרשמי הוא פשוט תיאטוק של השם הלועזי. כן. אז יש לך ספר פנטזיה מקסים ויפהפה, ואז חרפדיניה מצויה או משהו כזה. אז שמה צריך לעשות יותר, מי שיכול. בהקשר הזה, אתה מתרגם עכשיו הרבה לילדים, ספרות ילדים ונוער. כן. יש הבדל כשכותבים או מתרגמים לילדים, נוער ומבוגרים? זאת אומרת, זו התודעה שלכם באיזשהו אופן? זו שאלה לכל ה... שלי כן, אבל התרגום עצמו, לצערי לא אני כתבתי בגבעת רוטשיפ, אז זאת אומרת מישהו כבר באמת עשה רוב העבודה, חלק מהעבודה, כמו שאני רואה את זה לפחות, אז ככה שאני פשוט מתרגם, זאת אומרת מנסה למצוא את הדרך הנכונה להפוך את הדברים מהאנגלית לעברית, וכמובן שכן, זאת אומרת אתה מנסה לכוון לקהל היעד, אבל מראש אני חושב שהספר עצמו מכוון לשם, אז ככה שזה כמעט קורה מעצמו. כיוון שאני קצת מדור אחר, אז אני אשתף אתכם בזיכרונות שלי מן הסיפרות המתורגמת, לאו דווקא פנטסטית. פעם היו מתרגמים לעברית מאוד גבוהה, והמילים הכי יפות שלמדנו היו מהספרות המתורגמת. לימים התחילו לקרוא לה קצת בלעג תרגומית, אבל אני מאוד אהבתי את המילים האלה. המילים האלה היו גם חוץ לארץ בשבילי, מפני שאלה לא מילים בדרך למכולת, והם לא מילים בדרך לאוטובוס, הם מילים אחרות, מארצות אחרות. ולמשל, הייתי מאוד אהבתי את המילה עוזרר, ויכולתי לתאר לעצמי איך הוא נראה. עכשיו יש לי עוזרר בגינה, הוא סתם, אני אומרת לכם הוא סתם, הוא לא עושה רושם בכלל. אבל כל מיני מילים, למשל, שיער ארמוני. מי בכלל ידע מה הם ארמונים ואיזה צבע יש לארמון? אלה המילים שבעצם היו בשבילי מילות חוץ לארץ.
עכשיו, בתרגומים חדשים מורידים את השפה, בעיתים קרובות, מתרגמים ספר, למשל, להתאחד בעונשו, מתרגמים שוב ומורידים את השפה. מורידים את השפה כדי שלנוער יהיה קל לקרוא, לתלמידים יהיה קל לקרוא. לדעתי, מפסידים, מפני שאם מגביעים את הרף, אנשים מתאמצים לגובה, ואם מורידים, הפסד, הפסד כולו שלהם. אם רסקולניקוב הולך לפאב, ואני ראיתי את זה, זה לא זה. מותר להגיד בית מרזח. ואם מישהו לא יודע מה זה בית מרזח, שיפתח מילון. מה קרה? אני כשאני קוראת את עמליה כהנא כרמון, לפעמים פותחת מילון. ואני מאוד נהנית, ואני אומרת, או, למדתי משהו. מילה שלא הכרתי. חגיגה. אני רוצה להגיב על זה. אוקיי, מה שאני רוצה להגיד רק שאני נגד הנמכת משלב, אני בעד תרגום במשלב המקורי, ככל האפשר. זאת אומרת, בעברית יש פחות משלבים מאשר בשפות אחרות. יותר קשה למצוא את ההבדלים בין שפה גבוהה, שפה נמוכה וכל נקודות הביניים. לתרגם לשפה גבוהה זה הכי קל שיש. זה הכי קל וזה נורא כיף, באמת. כשיש לי ההזדמנויות המעטות שיש לי לתרגם זה לשפה גבוהה, זה משחק, זה כיף, זה ממש נהדר, אבל רוב הזמן צריך להימנע מזה ולהימנע מזה בכוח, מפני שמבחינתי לפחות כשאני מתרגמת, וזה דבר שאני גם יותר רגישה עליו מפני שאני סופרת, ונורא מעצבן אותי כשעושים דברים שלא נאמנים למה שאני כותבת, מבחינתי כמתרגמת, החובה הראשונה שלי לסופר, החובה הראשונה שלי למה שהוא כתב. ואם הסופר כתב שפת יומיום, אני לא הולכת להטביע לו את זה. ואם בן אדם, וסליחה שעל קופת השרצים, אם בן אדם כמו טולקין שהיה בלשן, כותב הרבה מאוד משלבים מאוד מאוד מובחנים אחד מהשני, כולל דמויות כפריות שמדברות בשפה שמאוד מאוד ברור של כפרית, ואז כל המשלבים מושטחים לגובה הכי גבוה שאפשר, אנחנו מוצאים את סם מדבר בשפה שנשמעת כאילו הוא בוגר אוקספורד, הייתי אומרת. אוקיי, זה לא עובד, זה לא נאמן, זה לא הוגן כלפי הסופר שעבד שם הרבה מאוד כדי להביא בלבוד האלה. פלשתי לך ברגל בסל הטריטוריה. לא, בכלל לא לקחתי כל מה שרציתי להגיד. לא לקחתי כל מה שרציתי להגיד, תמיד יש לי עוד משהו להגיד. אני מאוד מסכימה עם ורד. זה מה שהיה לי להגיד. אני חושבת ש... ואני מתרגמת באמת, רוב מה שאני מתרגמת היום זה ספרות נוער. חשוב מאוד להתאים למשלב המקורי, ופעם הסטנדרט היה אחר, כלומר, פעם היצירה המתורגמת הייתה נשפטת לפי יופי התוצאה, ולא פחות ההשוואה למקור, והיום ההשוואה למקור, הנאמנות למקור, על פי הסטנדרטים המקובלים בתרגום היא חשובה מאוד, ואם המקור הוא דיבור נמוך ומשובש, אז גם התרגום צריך להיות נמוך ומשובש. אני מאוד מודעת בזמן תרגום ספרות לנוער לעניין של השפה, במידה רבה יותר מאשר בתרגום של ספרות למבוגרים. מצד אחד, שמעבר לעניין של ההתאמה למקור, עדיין זה משאיר לי טווח מאוד גדול. אז מצד אחד, כן, חשוב לי ש... אנשים צעירים שקוראים ספרים יבינו מה הם קוראים, ואני חושבת שאם אני אעשה את זה יותר מדי גבוה, זה ישמע לא טבעי, בוודאי יהיה בדיאלוג. דיאלוג צריך להיות בשפה שבה הדמויות האלה הגיוני שהם ידברו, ובני נוער מדברים אחרת ממבוגרים, ואנשים ממקומות שונים מדברים אחרת, עד כמה שאפשר לשחזר את זה בעברית. אז חשוב לי שזה יישמע אמין וטבעי ונכון ושוטף. מצד שני, אני לא מנמיכה בכוונה, כי אני חושבת שילדים ובני נוער הם מטומטמים או לא יודעים לקרוא. לא, ממש לא. ואני גם רואה כחלק מהתפקיד שלי, כן, לכתוב בשפה יפה, כן, לשלב מדי פעם מילה שאולי יצטרכו לבדוק במילון לגמרי. זה גם כן חשוב. כלומר, איכשהו...
קצת למשוך למעלה בלי שירגישו. זאת אומרת, שירגישו שזה טבעי והכי טבעי וזורם, ופה ושם ככה בקטנה להכניס לזה משהו יותר מאתגר. זה מה שאני רואה את התפקיד שלי. במהלך התרגום נוצר קשר לספר, זאת אומרת, יש שיח לספר שנקודות שלא מבינים, טולקין, אנחנו כולנו בקשר ישיר איתו, לא צריך טולקין, ולא רוחו איתנו וכל הזה, אבל למשל דרזדן ודברים... לי זה יוצא מעט מאוד, אני חושבת שרוב המתרגמים זה יוצא מעט מאוד, אי אפשר כל דבר לשאול, יש עושה גם קטע פסיכולוגי, אני חושבת שגם ככה הסופר נמצא בכזאתי... הוא שלח את הבייבי שלו אל העולם, ועכשיו עושים לבייבי דברים, ואין לו שום שליטה בזה. הוא לא יודע איך תהיה התוצאה, אין לו דרך לדעת. אני חושבת שזו סיטואציה, בוודאי הסכימו אותי הסופרים, זו סיטואציה קשה, פסיכולוגית. אז אם אני עכשיו עוד הולכת כמתרגמת להציף אותו בשאלות, חלקם שטותיות, אני חושבת שהוא ירגיש עוד הרבה יותר גרוע. אבל מהם זה, שומרים את זה למצבים שצריך, ולפעמים צריך. כשיש משהו מאוד לא ברור ושחשוב לעלילה לברר אותו, כשיש משהו שחייבים לשנות וזה משהו משמעותי, אני לא מדברת על משחק מילים או משהו כזה, שזה דברים שברור שצריך למצוא פתרונות יצירתיים, אלא לפעמים צריך לעשות שינויים גדולים, לפעמים מוצאים טעויות משמעותיות של הסופר, וצריך מעבר למשהו ש... אפשר, יש דברים שאנחנו מתקנים גם בלי לשאול, אבל אני אומרת, אנחנו, הסכימו איתי בבקשה. הפאנל מעניין. אבל יש דברים שרוצים להתייעץ, אם אני חושבת על הדוגמה הכי, שזה היה לי בצורה הכי מובהקת, זה היה בספר קריש זיכרון, ספר נהדר שכולם צריכים לקרוא, The Raw Shark Text, הוא נקרא באנגלית, זה הספר שאני הכי נהניתי מכל המאה ומשהו ספרים שתרגמתי, ספר שהכי נהניתי לתרגם, ספר שהוא כולו מלא במשחקי מילים ובמשחקים של שפה לעומת הצורה של השפה, הצורה של האותיות ושל המילים, זה מלא באיורים שמורכבים ממילים וכן הלאה, ויש שם דגים קונספטואליים שזה מין יצורים שניזונים ממילים ומרעיונות, והיה לי, אנציקלופדיה של, תוך כדי הגיבור מדפדף באנציקלופדיה של דגים, והוא מגיע לפרק על דגים קונספטואליים ומתחיל רשימה של שמות, וברור לי שיש שם משחק מילים ואני לא יודעת מהו, שזו הרגשה מאוד לא נעימה. בסופו של דבר פניתי לסופר במבוכה מסוימת להגיד, לא נעים לי, אבל אני יודעת שיש פה משחק מילים ואני לא יודעת מהו, עזור לי. ואז התברר שלא יכולתי לדעת, תודה לאל, כי זה הכל היה שמות של אנשים מתעשיית ההוצאה לאור שהוא עבד איתם, והוא שילב אותם כשמות של דגים קונספטואליים כזה, תודה לך על זה. אז היה לי חיזוק קטן לאגו, כי הוא אמר לי שהייתי המתרגמת הראשונה, מכל השפות שתרגמו את זה, שתוכלו לשאול אותו מה זה, אז זה היה נחמד, וקיבלתי ממנו אישור לעשות עם זה מה שאני רוצה. שמות של אנשים מההוצאות בארץ, השארתי את, היה לנו לוזיביאן, זה היה אחד, השמות של אחד מהדגים, על שם זיו לואיס מהוצאת כנרת מורביטן שלנו, אז אותו אני השארתי, הלוזיביאן נשאר, אבל כל השאר פשוט קיבלתי ממנו, תעשי עם זה מה שאת רוצה, ואו-או, אני עשיתי מה שאני, פשוט השתולדתי שם לגמרי, המצאתי שמות, עשיתי חיים משוגעים עם הדגים האלה. אז זה היה באמת מקרה שהמון התייעצתי, כתבנו כל מיני שאלות, יש שם מבוך שמורכב ממילה שהיא שם של איזה אי, ואני החלפתי את זה לשם אחר, באמת התייעצות אינטנסיבית, אבל זה מאוד עדיף, בדרך כלל עובדים לבד. איך שאני רואה את זה, מלאכת התרגום היא בעצמה יצירה, אולי יש לי תפיסה רומנטית של הנושא, אבל ככה אני רואה. לא, זה יצירה. אוקיי, אז זו ממש מלאכת יצירה. ואחד אז עוד יותר זה מחזק את עמדתי בנושא. ואחת הסוגיות שעולות לשיח כל פעם באגודה למדע בדיוני ופנטזיה, זה האם לתת פרס גפן למתרגם. כי נכון לעכשיו הפרס ניתן לסופר. זאת אומרת, ניל גיימן כתב ספר, ניל גיימן יזכה, למרות שמישהו אחר תרגם את זה, דידי, אם אני לא טועה, מתרגם של
השני. יש כל מיני. השאלה... אני זכיתי בו. גם אני. ספר שאני... אז אני אשמח לשמוע את הפרספקטיבה שלכם. האם בכלל צריך להיות פרס למתרגם, פרס גפן למתרגם, או שהמצב כמו שהוא היום משקף לדעתכם אוקיי, קודם כל כן, כי אני רוצה. לא, האמת היא שאין בזה הרבה טעם מפני שאני יודעת שהיא תיקח את זה, אז לא חייבים. היה פרס גפן למתרגם שנה אחת, זה היה בשיתוף פעולה עם עבודת המתרגמים, זה לא עבד טוב ולא היה מי שיקדם את זה, אז החליטו להוריד את זה, זאת אומרת, זה פשוט לא עבד כמו שצריך. אבל זה היה חד שנתי. גילי זכתה? מגיע לה. כן, גילי זה בחירה מצוינת. אז בכל אופן, אבל כמו שאמרתי, זה לא הייתי אני וזה ממש לא בסדר, כאילו אני חושבת שאני צריכה לקבל הזדמנות לזה. אבל... עושים קטגורית ורד טוכטרמן. לא, לא, אני רוצה לזכות מתחרים אחרים, מה זאת אומרת? לא, זו שאלה רצינית. זה לא עושה כלום לאגו שלי. טוב, קצת, כן. בכל אופן, אני כמובן... לא עובדה שאני הייתי זאת שיזמה את הקטגוריה הזאת בזמנו, אז אני לא מרירה בכלל על זה שביטלו אותה, דרך אגב. אז כן, אני חושבת שצריכה להיות קטגוריה כזאת, כי אני חושבת שהפרס על ספר, זאת אומרת, הפרס על יצירה צריך להיות ליוצר שלה, ליוצר המקורי, לא על התרגום. והסיבה לזה היא מאוד פשוטה, הרבה מאוד מהמצבים בפרס גפן לא קראו את התרגום הנוכחי, הם קראו או באנגלית, או יש מצבים שקראו תרגום קודם בכלל. למשל, אני תרגמתי את עולם טבעת לפני כך וכך זמן. זה ספר שהיה לו תרגום קודם, והרבה מאוד אנשים קראו אותו בתרגום הקודם שלו. וכשמצביעים לספר הזה על פרס גפן, חלק מהאנשים שיצביעו לו, חלק, אני חושבת אפילו די גדול, יהיו אנשים שבכלל לא קראו את התרגום שלי. חלק מהם יהיו אנשים שקראו אותו באנגלית. אני לא יכולה בלב שלנו לבוא ולהגיד, לי היה חלק בזכייה של הספר הזה, ואני חושבת, וגם היו מקרים כאלה, ואני לא הולכת להזכיר אותם בשם, של ספרים שזכו בפרס גפן, למרות שהתרגום שלהם היה גרוע. זאת אומרת, זה לא המתרגם עושה את זה. ולכן אני לא חושבת שיש הצדקה לתת את הפרס הזה בשותפות למתרגם. הפרס הוא לאדם שיצר את הספר, את הרעיונות, את הסיפור, את העבודה השחורה שהולכת עם זה. אולי לאלה יש דעה אחרת. כן, אולי... שוב זוהר. האמת שאני לא, התשובה שלי היא שאני לא יודעת, כי אני חושבת על זה ואני משנה את דעתי כל פעם, כי זו שאלה בעייתית. בוודאי שספר מתורגם זה יצירה שיותר מבין אדם אחד לקח בה חלק, בוודאי שלתרגום יש השפעה על התוצאה. אני חושבת שזה רק חלק, בוודאי לא חצי חצי. אני חושבת שמתרגם יכול להרוס ספר טוב, אני לא חושבת שמתרגם יכול לעשות ספר גרוע לספר מצוין, וזה אומר הרבה על הכוח שבידיו של המתרגם. אז מצד אחד, כן, הגיוני שיהיה, גם מכל הסיבות שוורד אמרה, הגיוני שיהיה פרס נפרד לתרגום, בוודאי כיום עם ספר שתרגמתי זכה, אפילו הייתה פעם אחת שעליתי על הבמה לקבל את הפרס, כי לא הייתה נציגות של הוצאת הספרים, אני לא, ורצו שאני אדבר, משום מה, אני לא... בעבר זה היה סטנדרט, בעבר פשוט הוצאות הספרים היו מבריזות מפרסי דרק פרס גפן. אני מסכה, תדברי. אוקיי. אז בעבר זה היה סטנדרט, אבל היום הוצאות לא היו מגיעות לפרס, אז זה היה סטנדרט. זאת אומרת, זה היה סטנדרט שהמתרגמים הם אלה שעולים ולוקחים את הפרס, וזה היה נורא כיף, אבל זה לא באמת מצדק. היום כבר הוצאות מגיעות. אז בפעם האחת שאשכרה עליתי על הבמה וגם רצו שאני אדבר, זה לא שנסעתי ירום תודה נרגש על תודה לכם שבחרתם בי, בניגוד ל... לא משנה, לא נגיד שמות, אבל... היה מתרגם שנסע נאום תודה נרגש, תודה שבחרתם לי, והודה להוריו וכזה, וזה חיי. באיזה שנה זה היה? שנה כלשהי. ספר כלשהי. בארץ כלשהי. לא עושים פה שיימינג, סתם. לא, זה לא הרעיון. זאת אומרת, אני יכולה להבין את ההתרגשות, אבל בעיניי זה באמת לא אני זוכה. מצד שני, אני חושבת שגם לתת פרס על
את יודעים אם יש לזה בעייתיות מסוימת, כי צריך לעשות איזשהו שיפוט מקצועי של התרגום במנותק מהספר, רק על התרגום. רצו לקרוא גם את המקור כדי להיות מסוגל להעריך את התרגום, זה גם כן בעייתי. אז התשובה שלי אחרי כל כך הרבה מילים היא שאני לא יודעת. נשאל עוד שאלה או שתיים, ואז נעביר את זכותה. אני רוצה להתייחס לעניין הזה של התרגום מן הצד השני של המטבע, כאחת שתרגמו אותה. הספר שלי, שהיה רב מכר, נקרא חמסים וציפורים משוגעות. והשם הזה לקוח מתוך משפט שנמצא בספר, והוא הולך כך. אם האהבה היא חמסים וציפורים משוגעות, אז גיור. זה המשפט. עכשיו, כשרצו לתרגם את הספר בשפות אחרות, התברר שהצירוף חמסים וציפורים משוגעות הוא צירוף מאוד בעייתי, מפני שהמילה חמסים איננה באיטלקית ואיננה בגרמנית, ובאנגלית היא בעייתית, מפני שאמרו לי שהיט וייב זה יכול להיות גם גלי חום מנופאוזה. אז זה לא בדיוק. ובאיטלקית ציפורים משוגעות אמרו לי שזה משהו מאוד מיני. אז זה לא ילך. בקיצור, בגרמנית קוראים לספר לויה, על שם הגיבורה. ובאיטלקית, בעצה אחת עם המתרגמת, פשוט לקחנו את החלק הראשון של המשפט, שאני לצערי לא זוכרת לומר אותו באיטלקית, זה התרגום המילולי של זה, אם האהבה היא שמש מלוהטת, משהו כזה. עכשיו, כן, אבל זה מחמיץ, זה יותר גבוה ממה שאני התכוונתי, אבל היה מאוד קשה למצוא את הגובה המתאים ואת הצירוף החורק הזה של החמסים וציפורים משוגעות. עכשיו, עבודה עם מתרגמים, המתרגמת לגרמנית שהיא זכתה על התרגום בפרס, אנה בירקנאואר, היא באה אליי הביתה 3 פעמים עם המחשב שלה, ליומיים ועם סדרה של שאלות שכל פרט הכי קטן, כי בספר מצוטטים הרבה מאוד שירים ישראליים וכו', ושאלה אותי, אבל מה השיר הזה אומר? ואיך ההתחלה שלו? ואיך הסוף שלו? ומה הצבע שלו? והיא בחרה, היא אמרה, אם אני אתרגם בדיוק את הקטע שאת בחרת להכניס, למשל ביום, בקטע של יום העצמאות, אז זה לא ילך טוב. בגרמניה לא יקבלו את זה טוב, אני אבחר 2 משפטים מתחת. היא הייתה ממש מדויקת מדויקת וניסתה לעשות עבודה באמת יוצאת מן הכלל. והיא לא חסכה שום טרחה, ויחד עם זה היו דברים שהיא אמרה לי, זה לא עובד בתרגום. למשל, המשחקים בין מלאי ולמלאי רע, היא אומרת לי, אין דרך להסביר את זה, תבשרי, אתה לא אמרתי, בסדר. אז בצער רב וביגון קודר ביתרתי על דברים שלא עברו בתרגום. עכשיו, מה הם עשו בסינית? תהרגו אותי, אני לא יודעת. אולי הוא אהב אותך, למה? מה שאני זוכר מצ'ונג, שהיה לי משפט עם צ'ונג, הוא בן לעובדת זרה, שנהרגת נוסף לכל הצרות. והוא עובר תקופה מאוד קשה בבית ספר, והוא שואל את המורה מה ההבדל בין גויה לגבייה. וגם את זה משהו שאי אפשר היה, וזה נורא עצוב, כי זה הדברים שאולי הסופר הכי אוהב, אבל פשוט ישראלי מדי או עברי מדי, אני לא עובר. לא. נפגשתי עם אחד המקרים הבודדים שיצא לי להיפגש עם סופר שתרגמתי, תוד חזק לוי. שהוא חור אמריקאי שלמד ספרות עברית בארצות הברית ונשוי לישראלית, הוא גם יודע עברית, שזה מאוד מלחיץ. ויצא לי להיפגש איתו, שתרגמתי ספר שלו שנקרא שבועים. והוא אמר לי שכשהוא כותב משהו שהוא יודע שיהיה בלתי אפשרי לתרגם, הוא יודע שהוא עשה עבודה טובה. מרושה, אבל תפיסה יפה של השפה. גם זה אנקדוטה שנזכרתי שם.
יכול להיות שזה לא קרה פעם, אבל נדמה לי שזה גרוסמן, אני לא זוכר באיזה ספר, אני לא בטוח שזה גרוסמן, אבל היה כתוב, היד הימנית היא היד הנכונה. ונורא התעצבנתי, כי הרגשתי שזה כאילו הכנה הרגשתי שזה ממש, זה עשה לי ממש צלימה, זה כאילו הכנה להנחתה, לתרגום. אז אבל אני לא יודעת. שאלה נוספת שעלתה כמה פעמים ומאוד מעניינת את הקהל הגיקי, האם יש משהו שלא תעשו לדמויות שלכם? כי מאוד אוהבים שמתעללים בדמויות, וזה גם קורה בפועל. הדמויות נדחפות לקצה, נופלות לפיטהום, והאם אתם כסופרים או יוצרים, יש משהו שלא תעשו לדמויות שלכם? יש לכם קווים אדומים? אני אשמח. אני לא יכולה להרוג בעל חיים. ואני לא יכולה להרוג ילד. לא אלה, אני לא, לא אוכל לכתוב את זה. אני פשוט לא אוכל לכתוב את זה. הדמויות שלי לא חיות בחגיגה, יש להן צרות, נצרות. חלקם גם מתים. לא, אבל אלה שמתים הם לגמרי בחיים. אגב, המתים החיים, אני שכחתי להביא הנה, אבל רציתי להביא הנה את המודעה שמתוך אחד מבתי הקברות, שכתוב, נשים נכבדות, נא לבוא בלבוש צנוע, לבוש לא צנוע מצער את הנפטרים. עכשיו, זה שאל, כן. זה מאוד מתחשב. זה נכון, או למשל, ראיתי בטלוויזיה, זה משהו דוקומנטרי, לא... מישהו שאחיו שהיה די מפורסם נפטר וליוו אותו לבית הקברות והוא סיפר איך הוא עולה למצבה ואומר ולפני שאני הולך אני מנשק אותו, כלומר את המצבה, ואומר לו תהיה בריא. אז הדברים האלה הם בעצם, לכן אני לא חושבת שהסיפור שלי פנטסטי, מפני שזה חלק בלתי נפרד מן המציאות. או אמא, עכשיו בבחירות שמעתי את הבן של מרן עובדיה יוסף, מבטיח למי שיבחר באביו, מרן ידאג לו למקום בגן עדן. נו מה? אז הספר שלי הוא ריאליסטי לגמרי לדעתי, ודי הופתעתי שזכיתי בפרס. מה לא תעשי לדמויות שלך, ורד? אוקיי, אין דברים כאלה, אבל אני מתרגמת עכשיו את סדרת דרזדן, וזה נורא נותן לי, נורא נותן לי פרספקטיבה. זה נורא נותן לי פרספקטיבה על כמה שאני עדינה ונחמדה לדמויות שלי. ממש. זה, אני מתרגמת את הדבר הזה, ואני מסתכלת על זה, ואני ממש מרגישה כמו ילדה קטנה ומתלמדת בקטע של להתעלל בדמויות. אני מסתכלת על זה, ואני מסתכלת כאילו... כאילו על המאסטר שם גבוה, כן, ואני המתלמדת האומללה שהלוואי שהייתי מסוגלת נפשית להתעלל בדמויות שלי ככה, אבל לא, אני לא עובדת טוב ככה, זאת אומרת, אני עושה לדמויות שלי דברים רעים פה ושם, אבל ושם, אבל לא כזה, זאת אומרת, לא ברמה הזאת, זה באמת יכולת מיוחדת. אני אין כפי מדומים, אבל אני לא סדיסט, אני זוכר שבשלושה דברים לי בודד, תיארתי כלב שרץ אחרי כל דבר שזז, מכוניות וכאלה, והייתה גם טיסת מטוס, הוא גם רץ אחרי המטוס, ונשך את גלגלי הגומי של המטוס, המטוס התרומם, והשיניים של הכלב נשארו על הגלגל. ואז קיבלתי מיילים על זה. שהספר, אבל אי אפשר להמליץ עליו, כי ככה לא מתנהגים לכלבים. שאלה אחרונה לפני שנפנה לשאלות מהקהל, שהיא בעצם מופנית לכם, מי שיותר בתחום ומי שפחות. האם אתם מזהים שינויים בז'אנר של המדע הבדיוני ופנטזיה ביחס לעבר? יותר תחומים שמתמקדים בהם, דברים שהם הדבר הבא, שזה הייפ סביבם או באז סביבם. ובכלל, אם אתם מזהים שינויים בכתיבה בתחום הזה, בז'אנר הזה? בארץ או בחו"ל? גם וגם. יותר בארץ, כי זה פרס גפן, אבל אני אשמח גם לשמוע על העולם. לא דברים ספציפיים, כי זה בא בגלים. באופן כללי, הדבר שאני הבחנתי זה הפריחה המדהימה של ספרות הנוער, לשמחת חשבון הבנק שלי.
בעיניי זה באמת מדהים, כי זה קטגוריה שעד לפני, נניח, 10 שנים הייתה ממש שטח הפקר, כלומר, ספרי ילדים נמכרו וספרי מבוגרים נמכרו בכלל, לא רק בשאנר, ובאמצע היה את התחום הזה שאף אחד לא כל כך ידע איך למכור בו ספרים, ואז הגיעו הארי פוטר ודמדומים ומשחקי הרעב, ופתאום זה נהיה הקטגוריה שהם יכולים לספר את זה. ויש הוצאות שזה מה שמחזיק אותם בחיים, ספרות הנוער. ובעיניי זה מדהים כי זה נותן גם פתח לז'אנר. כי אם בספרות מבוגרים, ספרות הז'אנר עדיין מתפסת בתור משהו, על ידי הרבה אנשים בתור משהו לא איכותי, בספרות ילדים ונוער זה מותר. כי זה מתחיל מהגדות ומעשיות, אז גם סביר שיש שם את הקשקושים האחרים, כפי שהרבה מבוגרים רואים את זה, וזה נמצא שם, ועכשיו פתאום זה מוכר הרבה, וכשמדברים על ספרות נוער, אז מדברים בעיקר על בנות, כי רוב הקורות הן בנות, ובנות עכשיו קורות ג'אנר, ולפי דעתי, מכיוון שזה כבר נערות, אז זה לא כמו ספרות ילדים ש... מגיעים לגיל מסוים ואומרים, טוב, עכשיו זה כבר לא בשבילי, זה ילדותי הדברים האלה ואני הולכת לקרוא ספרים ריאליסטיים. לא, זה ספרות נוער, זה ספרות נוער שגם מבוגרים קוראים אותה, ולפי דעתי בעוד 15 שנים זה יביא גם לעלייה מאוד גדולה במספר המבוגרים שקוראים ג'אנר, פשוט כי זה ימשיך משם, ולפעמים זה ממש מדהים, כלומר קיבלתי את ספר הגל החמישי מכתר לתרגם, שזה... פוסט-אפוקליפטי, חייזרים הרגו את רוב האנושות, מגפות, ציידים קטלנים מסתובבים והורגים אנשים, וזה ספר ש... ספר נוער שמיועד לנערות, אני חושבת שלפני 10, אפילו 5 שנים, אם מישהו היה מציע ספר כזה להוצאת ספרים בתור ספר שנועד לנערות, שלא לומר, באמת ספר כזה היה יוצא ומאוד מצליח. זה בלתי נתפס בעיניי, זה מדהים, ואני חושב שזה מגמה שממש תשנה את הפנים של הזמן. טוב, אני כבר מיקרופון אצלי. אני רוצה כמה מילים, דווקא בכובע שלי כשופטת סדרתית של תחרויות סיפורים בשנים האחרונות, אני זוכה, וגם לפני כן כעורכת כתב עת בז'אנר, אז אני זוכה להיחשף הרבה מאוד לסיפורת הקצרה בז'אנר וגם הרבה מאוד למה שכותבים בני נוער. כי גם בתחרויות סיפורים, גם איפה שאין קטגורית נוער, והם בפרס אילת יש קטגורית נוער, בקטגוריה של כותבים צעירים, גם איפה שקטגוריה הזאת לא נמצאת, יש הרבה מאוד כותבים צעירים יותר שאנחנו מגלים אחר כך כשאנחנו מגלים את השמות. אז קודם כל, אני מוכרחה לומר שזה מדהים בעיניי. כל שנה מחדש אני מדהמת מהמגוון העצום של נושאים, רעיונות, צורות כתיבה שונות. זה בעיקר מרשים מפני שבשנים האחרונות מאפשרים לכל סופר, לכל כותב להגיש סיפור אחד. לא מאפשרים להגיש יותר. אז ברור שכל אחד מהסיפורים בתחרות כתב אותו אדם אחר, והם שונים לחלוטין, יש מגוון ענקי. וזה דבר מאוד מאוד מרשים בעיניי, מפני שבתחילת הדרך היה לנו מגוון כאן בהרבה. אז אני חושבת שאנחנו יכולים לתת לעצמנו חטא כקהילה שהצלחנו להוציא הרבה מאוד יוצרים שהם לא מקובעים בדפוסים של אופנות. נגיד, אנחנו לא מקבל המון סיפורי דמדומים, למעשה אנחנו מקבלים בכלל סיפורי דמדומים. אנחנו מקבלים הרבה מאוד דברים שונים, וזה דבר שמאוד מאוד משמח לראות אותו. אני חושב שהתשובה שלי טיפה מורכבת, וגם ההרגשה שלי לגבי זה, זאת אומרת, מין פסימיות זהירה ופסימיות גם. משתוללת. כן. מצד אחד יש איזושהי פריחה, וכל מה שנאמר קודם, אני חושב שזה נכון. עדיין, שפטתי במעט תחרויות, אבל וגם הספרים שאני רואה אפילו כאן בדוכנים, ספרי מקור, עדיין יש איזשהו חשש, גם שכותבים, לכתוב ז'אנר שמתחיל כאן. זאת אומרת, אני לפחות בספרים שלי, לרוב, מנסה להתחיל 2 מטר מאיפה שאני מכיר. הדברים מתחילים בבית ואז מסתבכים.
אז אני קצת מתאכזב לראות, שוב, מישורי אלדברן וכאלה, ולא חולון בת ים, ששם אפשר לעשות באמת הרבה מאוד דברים יפים. זה משהו, זאת נקודה אחת. זה משהו זמן כבר שיפור מהבחינה הזאת עצום. כן, אוקיי. זאת אומרת, כשהתחלנו, זה הכל היה סנאי ג'ו וג'יין, כן, כן. אף אחד לא כתב על ישראל, כי מדע בדיוני ישראלי בעברית, שהדמויות הישראליות זה נשמע דבילי, זה לא נשמע בסדר, אף אחד לא כתב ככה. גם בפורום אני לפעמים נתקע בתגובות של אנשים מתוך הז'אנר שכאילו בועטים בז'אנר כי מה אתה כותב על מישהו שהוא לא אורי, זה לא לעניין. מה כבר אפשר לקרוא אותו, לעשות צבא, הוא יכול לעשות. זה כל מה שהיה, עשינו עבודה מיסיונרית שחבל על הזמן כדי להוריד אנשים מהקטע הזה, כי זה מה שהיה. הסיפור על רוחות הערים למשל של רותם ברוכין, זה לחלוטין משקף יצירה מקומית של תל אביב, יפו. זה יותר מעניין לפי דעתי, אבל עכשיו לגבי הפריחה הזאת, היא נעצרת לפי דעתי בהוצאות הגדולות, עדיין יש כמה חסידי אומות הז'אנר שהדברים עוברים דרכם, מזל מזל לפגוש אחת, נועה מנה בזמורה ביטן, אני די בטוח שאם נועה לא הייתה בזמורה ביטן בנקודת הזמן שאני הגשתי את הספר הראשון שלי, הוא לא היה עובר מכל מיני סיבות, אז עדיין יש המורות מאוד גדולה, ועדיין זה באמת נחשב משהו לא רציני, ועדיין אני פוגש אנשים שאומרים, שהם קוראים ספרים, אבל רק על דברים שהיו. זה תמיד נורא מצחיק אותי, כי שום דבר כמעט, גם אותו בואי וואפת, לא היינו באמת לרוב. אז אנחנו עדיין במין ימי ביניים כאלה, ונראה מה יהיה. נמשיך לכתוב. הבמה שלכם, אם יש מישהו שרוצה לשאול שאלה, מוזמן. אפשר להעביר את המיקרופון או שפשוט תקומו ותשאלו ממש חזק, ונראה אם נצליח לשמוע. מה לגבי שמות של דמויות שצריך לתרגם? שמות של דמויות? שאתם צריכים לחשוב עליהן. בכתיבה או בתרגום? בכתיבה. איך בוחרים שמות לדמויות וגם איך מתרגמים? עושים קמפיין דיוון. בוחרים את הזכויות בשמות של הגיבור. האמת שמבחינתי זאת אחת השאלות הכי קשות. השאלות הכי קשות זה לבחור שם לדמות. מפני שכל שם, למשל, קח את אורי, או קח את לאה, או קח את טובה, מבחינתי, אם אני מכירה מישהו בשם הזה, אז השם מביא איתו את המישהו הזה, ואני לא רוצה את המישהו הזה אצלי בספר. אז אני צריכה לחפש שמות שמצד אחד לא יהיו מוזרים כמו אצל חנוך לוין, ומצד שני, יהיו שמות שאני לא הכרתי אחד כזה אף פעם, לא פגשתי אחד כזה, גם לא כתבו, גם אין מפורסם בשם כזה. נינט. למשל, נינט לא תיכנס אצלי אף פעם בספר, כי היא מביאה את נינט. ולוקח לי די הרבה זמן לבחור שם. עכשיו, השם גם צריך להתאים לדמות, גם מבחינת המוזיקליות שלו, גם מבחינת הנעימות של ההגייה שלו, או שזה יהיה שם כזה חצצי ולא נעים, או שם עם איזושהי אסוציאציה. למשל, בספר האחרון שלי יש אדם מאוד קשה, שאני בחרתי לו את השם אילסר. ואילסר זה אגוז קשה מאוד, וגם בעצם המילה עצמה היא מילה קשה. היא קשה לי לאוזן, היא מבטאת משהו, כלומר המוזיקה של השם גם מבטאת, אז אתה צודק, זו בהחלט עבודה, ולפעמים קורה שאני מתחרטת על שם ואני מחליפה אותו, וטוב שיש מחשב שאני יכולה לעשות זאת, ועל כל ה-300 עמודים להחליף את השם. סליחה. זו באמת שאלה קשה, זה באמת, זה לוקח הרבה זמן. גם אני מנסה לצקת משמעות לתוך השמות, למשל, הספר שאני כותב עכשיו, יש בו הרבה מאוד מים. אז לגיבורים שלי קראתי איתמר ונופר, כל אחד ואחת מסיבותיו. וכן, זה פשוט צריך להתאים, זה קצת כמו לקרוא לילד. אתה מנסה ואתה חושב, ובאיזשהו מקום כשזה מתאים אתה יודע. בספרים אחרים אני הייתי מבועת מהקטע המשפטי, לאסף לברון פעם היה איזה קטע שטבעה אותו נהגת מונית, ששם שלה, הוא הזכיר את השם המלא בספר, ואז אני עברתי איזה, אני חושב שזה היה בצ'ונג, שהתקשרתי ל-144 בשביל לבקש
האם יש טלפון של צ'ונג לוי? אמרו לי לא, אמרתי תודה וסגרתי, כי מה עושה? זה מסובך. עכשיו אם יש איזה לוי שרוצה לקרוא לזה, רק שנייה, אני מוכרחה, זה הזכרת לי משהו, בחמסים בציפורים משוגעות, לאחת הבחורות קראתי ארלוזורה. ואז קיבלתי, השם ארלוזורו, פעם זה היה מקובל לפתור. קיבלתי טלפון ממישהי שצעקה עליי. יש ארבע ארלוזורות בארץ, ואחת זאת אני. מה כתבת לשם הזה? הכי גרוע, הכי גרוע, כשסופר בוחר שם שיש לו משמעות. בתרגום כמובן, זאת בעיה. כי שאלה מה עושים עם זה, אם מתעתקים את השם כפי שהוא נשמע, או מתרגמים את השם. ובשני הצדדים יש יתרונות, כלומר, מצד אחד אנחנו לא רוצים לאבד את המשמעות, בעיקר כשזה נבחר במכוון וזה קשור לאפיון של הדמות או לתמות בספר. מצד שני גם לצליל של שם בדרך כלל לא נבחר במקרה, וכשאנחנו מתרגמים אז אנחנו מאבדים את זה. וזה התלבטות בכל ספר מחדש, והתשובה היא תלוי. לפעמים עושים ככה, לפעמים עושים ככה. אם זה כינוי, אז בדרך כלל מתרגמים, ואם זה שם, אז תלוי כמה הוא חשוב. לפעמים אפילו מוסיפים הערת שוליים אם זה באמת משמעותי. ואני חושבת שגם הסופרים, יש כאלה שיהיה חשוב להם יותר המשמעות, ויש כאלה שיהיה חשוב להם יותר מצלול, ו... כן, זה אחד המקרים שמאבדים קצת בעקבון. אז אנשים, שמזכרתי קודם את הניטפיקרים הקהילתיים, באים וצורכים על המתרגמת חדלת האישים שעזה לתרגם את מויסט פון ליפזיק למשהו עברי נוראי, ואיזה זוועה מתרגמים בימינו. שאלות נוספות? בבקשה. כבר שאנחנו פה סביב פרס גפן, ובעקבות הפיאסקו של הוגו, האם אתם חושבים שהפרס הספקולטיבי היחיד בארץ צריך להיות פרס קהילתי או אולי עדיף מומחים? אולי עדיף מה? ועדת מומחים. ועדת מומחים. אוקיי, אני ארשה לעצמי לענות על זה בתור מי שבין השאר ניסתה בזמנו לארגן פרס ועדת מומחים לספרות ספקולטיבית, ואני אגיד לך שפשוט לארגן פרס של ועדת מומחים לספרות ספקולטיבית בארץ, במיוחד, כאילו, זה עבודה נורא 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 קשה מפני שזה ידרוש אנשים שיוכלו להשקיע הרבה מאוד זמן ואתה לא יכול לעשות דבר כזה בלי שתוכל לשלם להם, אוקיי? אתה לא יכול להחזיק אנשים שיקראו את כל המועמדים או אפילו רק חלק מהם, תלוי איזו שיטה עצמנו אתה בוחר, בלי לשלם להם על זה מפני שמדובר בכמות מטורפת של עבודה. ואנחנו, נכון לרגע זה, לא יכולים להרשות לעצמנו את הדבר הזה. פרס גפן עובר איזושהי מידה של סלקציה שנקרא למומחים למחיצה על ידי זה שהשלב הראשון שלו מסונן על ידי חברי אגודה, שחברי אגודה הם לא באמת מומחים אמנם, אבל מדובר בקבוצה יחסית מצומצמת של אנשים שיותר מחויבים לעניין. קהילה. אפילו יש אמור לקהילה, כן. פרס בחירת קהל הוא תמיד בעייתי. והוא תמיד יהיה בעייתי, ואי אפשר להתחמק מהבעייתיות הזאת. מצד שני, פרס ועדה, כפי שיודע כל מי שעוקב אחרי פרסי הוועדה שיש בארץ וכל הלקוחים שיש מסביבם, זה גם לא דבר מושלם. זאת אומרת, לכל דבר שתבחר תהיה את הבעייתיות שלו, כמו כמו הבעייתיות הנוראה שיש כרגע עם ההוגו, תודה שהזכרת לי, זה באמת, היה לי מצב רוח טוב מדי. יש הרבה אנשים שיסמכו להשפיע מצבו. כן, אני יודעת. אז זו בעיה, מצד שני, גם בפרס ועדה היו בעיות, אין שום דבר שהוא נקי לחלוטין. ואנחנו חיים עם המגבלות. אני חושבת שאחת הסיבות שהאגודה בחרה לעשות את הפרס בצורה כזו, באמת, זה סך הכל, הפרסים ניתנים לספרים בבחירת הקהל, בסופו של יום. זה דווקא בגלל הקטע של הקהילה, שהקהילה כן תתגבש סביב איזשהו פרס כלשהו, יהיו ספרים שהם מאוד ז'אנרים. אני חושבת שזה אחת מהסיבות לפחות. שאלות נוספות שלנו זמן ועוד שאלה שתיים. איך אתם בוחרים שם לספר? איך בוחרים שם לספר? גם למתרגמים וגם לסופרים. לי עם כל שם יש בעיה.
רק הספר הראשון שלי, אני ידעתי איך אני אקרא לו, זה גם משפט אחד מתוך הספר, והוא נקרא, מוצרט לא היה יהודי. זה משפט שאומרת, שהוא קשור בדיאלוג בין בעל ואישה, שיש להם ילד קטן, והבעל רוצה שהילד קונה לילד פסנתר, והילד בן שנתיים. אז האישה אומרת לו, אפילו מוצרט לא התחיל לפני גיל 3. והוא אומר לה, מוצרט לא היה יהודי. וזה השם של הספר. השם, חמצים בציפורים משוגעות, אני רציתי לקרוא לו כל מה שמתחיל בחטא. מחטא ועוד חטא. מפני שכל הפרקים של הספר מתחילים בעוד חטא. חמצים, חסידות, חומה אדומה, כל הפרקים. ובעיניי העוד חטא היא העוד הכי ישראלית, מחוספסת, מכוערת, בוטה, אבל העורך שלי לא הסכים. הוא אמר, כל מה שמתחיל בחטא זה נשמע כמו ספר ילדים לאלף בית. אמרתי, לא, לא, זה בטח לא ספר ילדים, ואז הייתי צריכה לבחור שם אחר, ובחרתי את השם מתוך המשפט, גם כן, משפט מתוך הספר. עכשיו, אדום עתיק, רציתי לקרוא לו קולאז', רומן לקולות וקולאז'. מצא חן בעיניי, מפני שזה קולאז'. ואז בהוצאה אמרו לי, אוי, זה נשמע כל כך אינטלקטואלי. זה לא ילך. זה לא ילך, תבחרי משהו אחר. ואני נשארתי חודשים תוך כדי תהליך העריכה בלי שם לספר. בסוף אמרתי, אוקיי, בסדר. פעם היה יין אדום עתיק, ופעם הייתה תוכנית ברדיו אדום עתיק על שירים עתיקים, והספר שלי עוסק גם בהיסטוריה וגם בהווה וגם בזיכרון שעשו שם יין, וגם באהבה וגם בדם וגם במוות, שהוא יהיה אדום עתיק. זה הפך אדום עתיק. ואחרון חביב, אחרון חביב, כל סיפור הוא חתול פתאום, אני רציתי לקרוא לו סוף סוף סוף. כי מי שקרא את הספר מבין שהוא באמת מדבר על מה שקורה אחרי הסוף, ואיך מגיעים לשם. אבל אז גם כן בהוצאה התנגדו, ומה שהכריע את הכף היה זה שהייתי אצל הנכדים שלי וראיתי תכשיר נגד קינים שקוראים לו סוף סוף. אז אמרתי לו, זה לא, זה לא. ואז בחרתי את המשפט הראשון שכך מתחיל כל סיפור, הוא חתול פתאום. כך זה מתחיל. זה קצת כמו לקרוא לדמות, אבל באופן מפתיע זה אחד החלקים שאני הכי אוהב וזה ממש כיף. עם דמות אתה, עם שם של דמות זה תחושה קצת יותר בעייתית. אצלי, יכול להיות שאני הולך ומשתפר בזה, כי בשלושה דברים לי בודד, אני רציתי שיתנו לספר לחזור בזמן מקוטן גן. קוטן גן זה האיש אליו מגיעים. והייתי מבסוט מזה כי זה לחזור בזמן, כי זה בזמן בשעה שהגיבור צריך לחזור, וגם אני ז'אנרי, אז מה אכפת לי לדחוף גם איזה מסע בזמן, והעורכת שהסתכלה עליי, וזה לא נגמר, והלכנו לשלושה דברים לי בודד. בספר השני אף אחד לא יודע איך צריך לקרוא לו, פשוט זה היה מין כזה. בסוף הלכנו לחמישית של צ'ונג לוי ביחד, אז היה מין, לא ידענו. השלישי כבר באתי עם הרצל אמר, ובאמת זה היה ברור שזה השם. וגם הנוכחי, אני חושב שאני יודע מה השם. אני רוצה לקרוא לו לחצות נער פעמיים, ונראה לי שזה יתקבל, נראה לי שזה ילך. אז יכול להיות שזה משתחרר עם הזמן, ולאט לאט אתה יודע, אתה יודע יותר. יש לנו זמן עוד שאלה אחת. יש המון מוסכמות, יש מוסכמות מאוד ברורות. פעם קרה לכם שאתם ראיתם ספר או כתבתם ספר שאתם חשבתם שזה לכתוב את הספר כדי לשבור את המוסכמות האלה ואת המוסכמות העמוקות, לא את באמת המוסכמות על פני השטח, אלא לטלטל ממש את הקורץ, שזאת אחת מהמטרות של הסופר.
השאלה הייתה, האם כתבתם פעם ספר כדי לשבור את המוסכמות של הז'אנר וכדי לטלטל את הקורא? מטרה נעלה, זה בטוח, אבל זה תמיד זאת. אני רציתי לכתוב משהו בגוף רביעי, זאת אומרת, תמיד זה ראשון, שני, שלישי, ואני לא, אמרתי זה בקווה, אני לא מצליח למצוא אותו, אני צריך עוד עדיין לחשוב על איך אתה כותב בגוף רביעי. תצליח, תודיע. כן. זה יהיה מאוד שימושי. אני אצליח, אני... זה יהיה מאוד שימושי. כן, זה בטח. אני לא חושבת על הקורא כשאני כותבת, אז אני פשוט לא יכולה לענות על זה. כשאני כותבת בצורה לגמרי אינטואיטיבית, ואגב, אפרופו ורד, אנחנו כנראה הושיב אותנו אחת ליד השנייה, כי אנחנו הפוכות. כשאני גומרת את הספר, סוף סוף אחרי כמה שנים, תמיד לוקח לי כמה שנים, 7, 8, 5 זה קצר, אני באבל. מפני שאוי, זה נגמר, נגמר הכיף. ועכשיו מה? ואז אני מרגישה כמו אימא ששולח את הילד שלה לגן ואומרת, ועכשיו יפיצו. התשובה שלי לא. זאת אומרת, אני לא כותבת כדי לשבור מוסכמות, אני לא כותבת כדי לעשות עבודה כלשהי, אני לא כותבת מתוך אג'נדה כלשהי, אני לא כותבת כדי להשיג משהו, אני כותבת כי יש לי סיפור לספר ואני רוצה שהוא יהיה שם. אוקיי? זאת לא המטרה שלי. זה יכול לקרות. זה יכול לקרות, זאת אומרת, כתבתי ספר הפדים שלא מעט אנשים באו ואמרו לי שזה לא קונבנציונלי לז'אנר, ושיש שם שבירה של כל מיני דברים שהם מכירים מהז'אנר, וחלקם אמרו את זה כביקורת מאוד מאוד קשה שזה לא בסדר, שזה כמו המיתוסים המקובלים, והאוזן המיתוסים המקובלים. וזה יכול להיות שם, וזה יכול להיות שם מפני שאני אוהבת לעשות דברים כאלה, ולא מפני שהחלטתי, אוקיי, אני הולכת לשבור את המוסכמות ולעשות משהו שיערער את המוסיפים או משהו כזה. לא, מה פתאום, תראה, אני כותבת כי אני רוצה לכתוב סיפור. זה מה שמעניין. אני חושבת שזה גם נהיה יותר ויותר קשה, פשוט כי נשארו מעט מאוד מוסכמות שלא נשברו על ידי אף אחד. ככל שהזמן עובר, סוברים יותר ויותר. אני חושבת שזו חוויה נדירה כבר כיום, כמו ספר... לקבל את התחושה הזאת של וואו, זה משהו באמת אחר גם מבחינה הזאת. הפעם האחרונה שזה קרה לי, פתאום קוראת, אני חושבת, זה עם הספר Ancillary Justice, ששמעת שיש אנשים שלא מפתיעות גם שאני אומרת את זה, כי זה באמת ספר שהוא זכה בהוגו בשנה שעברה, והוא עושה ממש גלים בעולם של הז'אנר, כי זה ספר שכל הדמויות שמתוארות בלשון נקבה, גם הגברים. ומעבר לזה שזה ספר מאוד טוב, זה גם חשוב שהוא יהיה לא רק גימיקי, אלא גם ספר טוב, אבל זה פעם ראשונה אחרי הרבה מאוד זמן שספר שממש המשיך להעסיק אותי, גם אחרי שסיימתי לקרוא אותו, פשוט כי זה עושה דברים מאוד מעניינים לחוויית הקריאה, באופן שאנחנו מדמיינים דמויות, יש מין תהליך כזה שמאפק כל הזמן תוך כדי הספר, כי זה מתואר בנקבה, אז אנחנו מדמיינים את זה בנקבה. ויש שם דמויות מעטות, אבל יש דמויות שאנחנו יודעים שזה גברים, כל הזמן זה מתנגש, כל הזמן בראש שתי התמונות האלה, המנוגדות של נקבה וזכר, נלחמות אחת בשנייה, וזה חוויית קריאה מרתקת. אני חושבת שזה שיותר ויותר קשה לשבור מוסכמות, זה סימן טוב. זאת אומרת שאתה גדל, זאת אומרת, יש יותר מגוון, יש יותר קולות, יש יותר ביטויים. לצערנו הסתיים הזמן, תודה רבה לכם שבאתם, תודה רבה. לא לשכוח, שוב.